עכשיו, אני לא אצלם אותך, אלא אם כן אתה תרצה. זאת אומרת, אני לא אצלם את הפנים שלך. אוקיי, בסדר. בסדר גמור. Pourquoi je fais un gramme? Non. Ça se trouve, c'est une grosse douille, frère. De toute façon, ton fond risque rien, on est français. Ben. תראה. אמאונט פיי, כן, כן, זה מופיע, זה בסדר. כן, כן, בסדר גמור, וקיבלת את הכסף בחזרה. ואין לי 4.80, אז מה אני כן, כן, אעשה? בסדר גמור. אני איתך, ואני עולה איתך על הרכבת, ונראה מה הלאה. בסדר? ואני אומר לך לפי החוק, אסור להם לתת לך קנס, מה שהם כן יכולים, זה לתת לך שובר על הטופס של הקנס שבו אתה תשאר רק את המחיר של הנסיעה. אתה מסכים שאני אצלם אותך או אתה לא רוצה שאני אצלם אותך? כן, אני מסכים. אתה מסכים איתך? בסדר גמור. טוב, אני עולה איתכם כמובן, ואני צמוד אליכם. אתם שלושה. כן. הבנתי, בסדר גמור. בסדר גמור. הנה, הוא רוצה תמונה, תלם אותו. אחר כך. אז בגלל שאנחנו תיירים, מה הם יכולים לעשות לנו? אני לא חושב שהם יכולים לעשות משהו, אולי להגיד לכם לרדת מהרכבת, אבל אסור להם. להגיד לנו את זה? אבל אסור להם, לפי החוק אסור להם. עכשיו, אני לא אומר לא לשלם, אני אומר כן לשלם. כן לשלם. אבל צריך שהמכונה תהיה בסדר. אסור לעשות דבר כזה שבגלל זה שהמכונה לא בסדר, אני לא יכול לנסוע הביתה. זה דבר.